שלום, אני אבינתן, וברצוני להציג לכם את ההצעה שלנו לתהליך השיבוץ. לפני שאני מתחיל לתאר את ההצעה, אני רוצה למקד את נושא הדיון. המצגת הזאת לא תעסוק בכלל באופן הרישום, בצורה שבה ההורים מכניסים נתונים, באיך אנחנו מודיעים להורים לאן הילד שלהם הולך, בוועדות הערר שאולי שאחר כך כל הדברים האלה נשארים בדיוק אותו דבר, ובעצם הדבר היחידי שאנחנו נדבר עליו זה אחרי שיש לנו את כל הנתונים, איך מחליטים איזה ילד הולך לאיזה בית ספר. עוד נושא מבחינת גבולות גזרה, במצגת הזאת אנחנו לא נדבר בכלל על איך זה קורה מבחינה טכנית, כלומר, איך אתם מעבירים את הנתונים, באיזה מחשב החישובים מתבצעים וכל הדברים האלה, אלא רק מתמקד ברציונל, בעצם בצד האלגוריתמי, באיך מתקבלת ההחלטה של לאן צריך להגיע כל ילד. קודם כל, אני רוצה להציג למה בכלל צריך אלגוריתם לשיבוץ. הסיבה היא בעצם מאוד פשוטה. בעולם אידיאלי, היינו נותנים לכל ילד את העדיפות הראשונה שלו. אבל ברור שזה בלתי אפשרי, כי אין מספיק מקום בבית ספר הכי מבוקש בעיר לכל הילדים. ולכן צריך להיות פה איזשהו תהליך של תעדוף, של מי מקבל את המקום בבית הספר המבוקש, ומי מקבל את המקום בבית ספר פחות מבוקש. לשמחתנו, כל הורה יש לו העדפות שונות לגבי בתי הספר, ולכן אין פה עניין של תחרות, אנחנו מנסים לשמח את כל ההורים כמה שיותר, כשאנחנו כמובן שומרים על הגינות, שקיפות וקריטריונים אובייקטיביים שאותם אתם בתור הרשות יכולים להחליט. ואני אדבר על הדברים האלה יותר בפירוט בהמשך. את כל הדברים האלה אפשר לעשות בעצם לכאורה בתהליך ידני. אני יכול לקבל מכל הורה את סדר העדיפויות שלו, איפה הוא גר, האם יש אחים שלומדים בכל בית ספר שהוא חושב אולי לשלוח את הילד אליו, ובעצם שבן אדם יושב ויחליט לכל הורה איפה הוא צריך ללכת. החסרונות של התהליך הידני הוא שהוא קודם כל מאוד לא הוגן, ואני אסביר בהמשך למה, ויתרה מזו הוא גם לא הוגן והוא נוטה לטובת השכבות החזקות, ושוב אני אסביר בדיוק למה זה עוזר דווקא לשכבות החזקות. הוא לא שקוף. ההורים לא יכולים לדעת בדיוק איך התבצעה ההחלטה, ברגע שבן אדם היה מעורב אז אי אפשר באמת לדעת איך זה יתבצע, ובגלל זה, והוא גם מאוד מסורבל ואיטי. כשיש הרבה מאוד תלמידים, אנחנו מדברים, תחשבו על אלפי או עשרות אלפי תלמידים בחלק מהרשויות, הדבר הזה יכול לקחת המון זמן. אלגוריתם ממוחשב לעומת זאת יכול לעשות הכל תוך שבריר שנייה פחות או יותר, לעשות את זה בצורה שהיא שקופה, הוגנת, ברורה, ולהתחשב בכל האילוצים גם של ההורים וגם של המערכת. אני רוצה להתחיל דווקא עם הצעה שלא עובדת. וההצעה הזאת, אני רוצה להציג אותה גם כי זה איזשהו אלגוריתם שהוא מאוד אינטואיטיבי ולא עובד, כי גם בעצם זה מה שבן אדם עושה. ההצעה הזאת נקראת מכניזם בוסטון, בגלל שהשתמשו בה בבוסטון הרבה מאוד שנים, עד שהבינו כמה הוא בעייתי. והרעיון מאוד פשוט. אני אומר, אוקיי, קודם כל, אני אתן לכל ההורים את העדיפות הראשונה שלהם. אוקיי? אני אגיד, כל הורה שאני יכול לתת את העדיפות הראשונה שלהם, נותן את העדיפות הראשונה, ואם נגיד שיש בבית ספר מסוים 10 מקומות, ו12 הורים רצו אותו כעדיפות ראשונה, אני אעשה הגרלה. אחר כך, כל ההורים שלא קיבלו את העדיפות הראשונה שלהם, אני מנסה לשלוח את הילדים שלהם לעדיפות השנייה. אוקיי? עכשיו, עוד פעם, אם יש יותר מדי ילדים שהגיעו מאשר מקום פנויים, אני עושה הגרלה. אוקיי? זה נקרא מכניזם בוסטון, ואם נחשוב על זה, אז בעצם, אם בן אדם היה יושב ומשבץ בצורה ידנית, זה המכניזם שהגיוני להשתמש בו. כן? קודם כל אני מטפל בעדיפות הראשונה, אחר כך בעדיפות השנייה, אחר כך בעדיפות השלישית. המכניזם הזה הוא נראה מאוד תמים ואינוסנטי ומצוין, אבל בעצם הוא מאוד בעייתי, ואני רוצה להסביר לכם למה, וברשותכם אני אסביר לכם רק באמצעות דוגמה אחת קטנה, אבל יש המון דוגמאות כאלה. אז בואו נניח שאני רוצה ללמוד בבית הספר המבוקש דף ועט. והעדיפות השנייה שלי היא ללמוד בבית הספר מכחול כחול שהוא קצת פחות מבוקש. עכשיו בואו נניח שיש לי אפילו קדימות ממכחול כחול, כלומר יש לי נניח אח שלומד במכחול כחול או משהו כזה. אם אני אדרג את מכחול כחול, אז בעצם אני אקבל אותו בוודאות. יש לי אח שלומד במכחול כחול, זה לא כזה בית ספר מבוקש, יטפלי בו עדיפויות הראשונות של כל התלמידים ואני אקבל את מכחול כחול. לעומת זאת, אם אני אדרג את מה שאני באמת רוצה, שזה דף ועט, אז יקרה הדבר המעניין הבא. דף ועט הוא מאוד מבוקש, אז הרבה מאוד הורים ידרגו אותו ראשונים, ותהיה איזושהי הגרלה. חלק מההורים יקבלו, חלק מההורים לא יקבלו. אם קיבלתי את דף ועט, המצב מצוין.
מצד שני, אם לא קיבלתי את דף העט, עכשיו כשיבואו לתת את מכחול כחול, יש סיכוי טוב שהוא יתמלא בשלב הראשון על ידי אנשים שמדרגים אותו עדיפות ראשונה, ובעצם אני לא אוכל להכניס את הילד שלי למכחול כחול אפילו שאחיו כבר לומד שם. אוקיי? עכשיו זה מצב שהוא מאוד מאוד בעייתי, כן? כי יכול להיות שאם אני מדרג איך שאני באמת רוצה לדרג, כן? וכל המטרה שלנו כאן לתת להורים לדרג כפי שהם רוצים לדרג, אני עלול להיות במצב שאני גם לא מקבל את דף ועט וגם לא מקבל את מכחול כחול, ובעצם נשאר קרח מכאן ומכאן. הייתי רוצה להתעכב עוד דקה או שתיים ברשותכם על הדוגמה הזאת ולהבין עד כמה היא גרועה. אז קודם כל שימו לב שבעצם אני בתור הורה צריך לעשות איזושהי בחירה בין לקבל בוודאות את העדיפות השנייה שלי, ולקבל אולי את העדיפות הראשונה שלי ואולי להפסיד את העדיפות השנייה שלי. עכשיו, אם באמת הייתי רוצה אם באמת הייתי הורה שנמצא במצב הזה והייתי רוצה לקבל את הבחירה, היה מאוד מאוד עוזר לי לאסוף מידע, כן? ככל שהייתי יודע מה הסיכוי שלי לקבל את העדיפות הראשונה, אם אני מדרג אותה ראשון, זה היה משפיע על ההחלטה שלי לדרג אותה ראשון. ההורים שבעצם יכולים לתחמן את המערכת ביותר טוב ולהבין מה הסיכויים שלהם בכל בית ספר, זה בדיוק השכבה המשכילה והחזקה שהיא יכולה לתמרן את האלגוריתם הזה. אוקיי? כך שהאלגוריתם הזה הוא גם מייצר תמריץ להורים לתחמן את המערכת ולחשוב מה הסיכוי פה, מה הסיכוי שם ואיך צריך להתנהג, וגם הוא עוזר להורים שמראש הם יותר חזקים ויש להם יותר אינפורמציה. חוץ מזה, זה בעצם פוגע בכל המטרה שלנו של בחירה מבוקרת. מה שהיינו רוצים זה שכל בית ספר יפתח את הייחודיות שלו, וכל הורה ילך למקום שהוא הכי רוצה, אבל זה נפגע פה לגמרי. ועוד דבר שהוא קצת קטן, אבל דווקא בתור מי שאחראי על זה, ומי שאחראי על כל התהליך של השיבוץ הוא מאוד חשוב, צריך לשים לב איך השיטה הזאת נראית בסטטיסטיקות. נניח שאני החלטתי לא לקחת סיכון, והחלטתי לדרג ראשון את מכחול כחול, שזו כזכור לכם העדיפות השנייה שלי. במקרה הזה אני הולך לקבל אותו בוודאות. אבל כשמישהו יסתכל על כל הסטטיסטיקות של המערכת, הוא יגיד, אוי, אבינתן ממש מאושר, קיבל את העדיפות הראשונה שלו. אוקיי? וזה איזשהו משהו שהוא אינהרנטי במכניזם הזה. כן? בגלל שיש לי תמריץ לא בדיוק להצהיר על העדיפויות המדויקות שלי, על לחשוב מה סיכויי הקבלה, אני נוטה לא לתת את העדיפויות הראשונות שלי אם הן לא סבירות, אלא לתת בעדיפות ראשונה משהו שהוא סביר, ואז יותר סביר שאני אקבל את העדיפות הראשונה שלי, והסטטיסטיקות נראות מצוין. אז אם מישהו פשוט מסתכל מהצד, זה נראה שהכל נהדר, כשבעצם יש בעיה, אני לא קיבלתי את מה שאני הכי רוצה, אני אפילו לא דרגתי ראשון את מה שאני הכי רוצה, ויתרה מזו, ככל שהורה יותר חזק, הוא יכול יותר לתחמן את המערכת. לפני שאני אציג לכם את ההצעה שלנו, שאגב משתמשים בה בהמון מקומות ברחבי העולם, כן, החל מסקול צ'ויס בארצות הברית, וריאנטים של ההצעה הזאת השתמשנו בה גם השנה כדי לסדר את הסטאג'רים, את הגדולות הסטאג', כלומר איזה רופא הולך לאיזה בית חולים בתום לימודי הרפואה שלו, זה משהו שהוא מאוד מאוד מקובל. הייתי רוצה רק שנעבור על איזה תכונות היה חשוב לנו מהאלגוריתם, איזה דברים אנחנו רוצים לקבל. אז ככה, מה אנחנו רוצים? דבר ראשון, חשוב לנו שההורים לא צריכים להיות אסטרטגיים. הם לא צריכים לאסוף מידע, הם לא צריכים לדעת איזה בית ספר מבוקש ואיזה בית ספר לא מבוקש. כל מה שהם צריכים זה לחשוב איפה הם רוצים שהילד ילמד, מה העדיפויות שלהם ולכתוב את העדיפויות. דבר שני, הקדימות שלי במכחול כחול, אסור שהיא תיפגע מזה שדרגתי ראשון לדף ועט. אם מכחול כחול קרוב אליי הביתה, או שיש לי אח שלומד, או שיש לי בנוסף אח שלומד במכחול כחול, זה לא אמור, אני אמור לשמר את הקדימות הזאת כל הזמן. זה שדרגתי את מכחול כחול במקום שני, לא אמור לפגוע בקדימות שלי. דבר שלישי, אנחנו רוצים להיות מסוגלים למדוד כמה הורים מרוצים. אם לא נמדוד בצורה מדויקת כמה הורים מרוצים, לעולם לא נוכל להשתפר. ולכן חשוב לנו לייצר שיטה שכבר בתוכה יהיו את כל המדדים של כמה הורים מרוצים, ושיהיה קל מאוד לשלוף את המידע. עכשיו שימו לב שכדי שיהיה קל לשלוף את המידע, חשוב שההורים ייתנו לו את העדפות האמיתיות שלהם. כי אם מישהו לא מספר לי מה העדפות המדויקות שלו, אין לי דרך לדעת כמה הוא מרוצה ממה שהוא קיבל. ודבר אחרון, אם שני תלמידים רוצים אותו בית ספר, ואין לאף אחד מהם קדימות בבית ספר, כלומר זה לא שמישהו יש לו אח בבית ספר, אז יש ביניהם הגרלה הוגנת. כן, המכניזם הוא הוגן. כשכמובן, אם אחד מהתלמידים נמצא משכבה סוציו-אקונומית חלשה, ואנחנו רוצים לעזור לו להתקבל לאן שהוא רוצה, אז זה משהו אחר. אבל חוץ מקריטריונים שאנחנו קבענו בצורה מסודרת, מושכלת ושקופה,
המכניזם הוא הוגן לגמרי. אוקיי? ואלה התכונות של המכניזם שאנחנו רוצים. אוקיי, עכשיו אני אסביר לכם איך אנחנו עושים את זה. השקף הזה הוא קצת מפחיד, אבל בואו תנסו ככה לשרוד את השתי דקות הקרובות ובעצם תבינו איך אנחנו עושים את הקסם הזה שמקבלים את כל התכונות הטובות. אז אנחנו משתמשים באלגוריתם שנקרא Deferred Acceptance, קיבלו עליו לפני 2 את פרס נובל לכלכלה. באלגוריתם הזה כדאי מאוד לחשוב עליו כאילו יש בתי ספר וירטואליים ותלמידים וירטואליים, ואני עכשיו אספר לכם כל מיני דברים כמו תלמידים וירטואליים פונים לבתי ספר וירטואליים, ובתי ספר הווירטואליים מקבלים אותם או לא מקבלים אותם ועושים כל מיני דברים משונים. כל הדבר הזה הוא וירטואלי לגמרי, אוקיי? הוא קורה בתוך תוכנת מחשב שמקבלת כקלט את העדפות ואת המידע מהרשות, שאנחנו נספר לכם עוד מעט מהו. היא בפנים מריצה את כל האנשים הווירטואליים הקטנים שלה, בסוף היא מוציאה שיבוץ, השיבוץ הזה הוא שיבוץ אמיתי, הוא מחליט לאן כל אחד הולך, אוקיי? עכשיו, האנשים הווירטואליים, אני אספר לכם שהם הולכים וחוזרים ועובר יום ועוברים שלבים, כל הדברים האלה זה וירטואלי לגמרי, בפועל הכל קורה בשבריר שנייה. אז עכשיו, מה עושים האנשים הווירטואליים שלנו? אז כך, קודם כל, אנחנו נותנים לכל תלמיד וירטואלי לפנות לבית ספר שהוא הכי רוצה, כן? כמו שהיה קודם. עכשיו כל בית ספר וירטואלי יש לו בחצר את כל התלמידים שפנו אליו, והוא מבין התלמידים האלה בוחר איזה תלמידים הוא משאיר, ואיזה תלמידים הוא אומר, חברים, לא בבית ספרנו, אני מצטער, לא התקבלתם. את הבחירה הזאת הוא עושה קודם כל לפי העדפות שלך, לפי הקדימויות שאתם תבחרו, כלומר, ילדים עם אח בבית ספר, ילדים שגרים בקרבת הבית ספר, שכבה סוציו-אקונומית נמוכה, אוכלוסייה מוחלשת, כל מיני דברים כאלה, ואחר כך לפי הגרלה. כלומר, הוא עושה את זה בצורה שהיא צודקת ושקופה לחלוטין. כל מי שהתקבל זמנית לבית ספר, ותכף נסביר למה זה זמנית נשאר בינתיים בחצר, כל מי שלא הולך הביתה. למחרת בבוקר, קמים התלמידים הווירטואליים שלא נמצאים באף חצר, והולכים לבית ספר שהם שני הכי רוצים. אוקיי? הבית ספר שהם הכי רוצים דחה אותם, הולכים לבית ספר שהם שני הכי רוצים ונכנסים לחצר. עכשיו אני בית ספר ביום השני. יש לי את התלמידים שבאו ביום הראשון והשארתי אותם אצלי בחצר, ונכנסו עכשיו תלמידים חדשים לחצר. עכשיו אני מחליט מחדש איזה קבוצה של תלמידים אני משאיר ואיזה קבוצה אני שולח, ואני עושה את זה בהתבסס על כל מידע הקדימויות שיש לי, ובנוסף עושה הגרלה הוגנת. אוקיי, אז למשל, בדוגמה שהייתה לנו קודם, אני הייתי שם ראשון את דף ועט, הייתי הולך לשם ביום הראשון, אם היו משאירים אותי מצוין, אם לא היו משאירים אותי הייתי הולך ביום השני למכחול כחול. כשאני הולך למכחול כחול אני נכנס לחצר, יחד עם כל התלמידים שמחכים שם היום הראשון, ובית הספר מכחול כחול מקבל זמנית מהתלמידים שבחצר, וכשהוא מקבל זמנית מהתלמידים שבחצר, הוא לא שואל את עצמו מי מחכה מפה מאתמול ומי בא רק הבוקר, אלא הוא רק מסתכל על הקדימויות שלהם, על מי יש אח בבית ספר ואחרת עושה הגרלה הוגנת. שוב אני רוצה להזכיר, אין בוקר, זה הכל קורה במחשב, אף אחד לא מקבל כלום, הכל וירטואלי לגמרי. כך אנחנו ממשיכים את התהליך הזה, אנשים פונים לאליפות השלישית, הרביעית, החמישית, עד שבעצם בסוף כל המערכת מתייצבת ולכל תלמיד יש בית ספר. בזאת סיימנו עם החלק העקרוני של האלגוריתם. הסרט הבא יציג איך עושים את זה תכלס בארץ עם כל המידע ואיזה דברים צריך להעביר וכל הדפוסים והכל. תודה רבה על ההאזנה.